אוקיי, אז הנה אנחנו פה בתוך המחשב. אנחנו נלך פשוט לאתר ה-Georgia Corporation Division. אנחנו מקלידים Corporation Division. GA זה הקיצור לג'ורג'יה. יש לנו פה בתוצאה השלישית את ה-Search, נכנסים. ובמקרה הזה נראית המסמכים של ATL. אנחנו למשל כותבים פה ATL Investors LLC, מקליקים על Search, מחכים טיפה. הנה המסמכים של ATL Investors LLC, הנה ה-Control Number, זה מקביל ל-XP פה בארץ. נקליק על הקישור ונקבל את העמוד הזה. יש לנו כאן למעלה View Filed Source, View Filed Documents, סליחה. נקליד על View Filed Documents ונוכל לראות את כל המסמכים. יש לנו פה את ה-New Filing, שזה העדכון האחרון ש-ATL ערכה במסמכים שלה. מיד תוכלו לראות את זה. הנה כאן העדכון. ממש אפשר לראות הכל באינטרנט. הנה המסמכים, ATL Investors. אתם יכולים לראות כאן את השם של ATL. ויש לנו פה את ה-Registration הראשוני. אנחנו ננסה ללכת טיפה אחורה. למה זה לא נותן? רק רגע, הנה. יש לנו פה את ה-Amendment, שהוא העדכון. אפשר ללכת אליו. וכשהאתר יעלה, בבקשה, הנה עוד פעם העמוד הראשוני עם העדכון. אפשר לראות פה את בר Investments, שבר זה השם של הבת שלי, שמחזיקה ב-50% מ-ATL, ו-Next Chapter LLC, שמחזיקה ב-50 הנותרים. יש פה את כל התנאים וההגבלות. חתימות של צביקה לוי ושל ברוס אליאן, שני השותפים. ציון של Operating Agreement, את זה אתם מכירים גם. שימו לב לכתובת כאן, הכתובת היא Corporation SOS State GA US. אפשר גם להגיע מגוגל, כפי שהראיתי בהתחלה. אפשר גם דרך הקישור הישיר הזה, מי שרוצה להעתיק מוזמן לשים בשורת URL ולראות. זהו בינתיים, להתראות.